בסדר. אופיר, אנחנו בצילום, נכון? חיובי. אוקיי, צ'ארלי הוטל גולף, צסה 152. אביב איינהורן, בפיינל, סולו ראשון. לא שכח להדליק את אורות הנחיתה עם הרוח. והגישה יציבה ויפה. מחזיק ברכות. יפה. עכשיו תהיה פינה יפה, על קו המנצה. יפה מאוד. מברוק, אביב. נחיתה טובה. תודה רבה. תודה, קיבול סולו ראשונים. גמור. הנחיתה יפה מאוד, יפה מאוד, באמצע יציב, עבודת רגליים עדינה, ואנחנו מאוד רוצים שזה יימשך ככה. יופי. אביב איינהורן, צ'ארלי הוטל גולף. תיכנס יותר כזה. היום ה-12 לפברואר 2013, בדיוק שנתיים וחודשיים לפני סגירת שדה התעופה הרצליה. יואו! בסדר? 3, 2, 1. מזל טוב! עכשיו אתה מבין למה אתה בלי מעיל? טוב שאתה בלי מעיל עכשיו. עכשיו איזו תמונה תחרות משותפת. החוצה... רגע, תחרות. תמונה? כן, עם מדלי על הראש, כן. רגע, עוד פעם. בביתה, מה עם הביתה? לא, בעיטות זה רק חיל אוויר. זה רק חיל אוויר. והאיכסה. אז בלי ביתה. יופי, מזל טוב.